ערב טוב. ערב טוב לכולם. איזה כיף שבאתם. ערב טוב גם לחברים מווייז. חברים מווייז. בשנה שעברה עוד ניווטתם את דרככם לאירוע, והשנה סוף סוף הגעתם ליעד. איזו שנה מדהימה הייתה. כמה הצלחות, איזה סיפורים גדולים קרו ברשת. כמה חדשנות הפגנתם. איזה מהלכים פרסומיים גדולים. אז קודם כל, תודה. תודה מכל הלב. תודה על האמון והעבודה המשותפת במשך כל השנה. השנה אנחנו נמצאים בערב מסוג קצת שונה. אנחנו רוצים לדבר איתכם על Moonshot Thinking, חשיבה בגדול, שמנסה לענות לאתגרים העצומים שעומדים בפני האנושות. ויש לא מעט כאלה. שינויי אקלים, התחממות גלובלית, התפוצצות אוכלוסין, מגיפות. ומצד שני, גם הדמיון האנושי לא עוצר, והטכנולוגיה משתכללת בקצב מסחרר. בטח שמעתם כבר על רכבת שתגיע בשעה אחת מלוס אנג'לס לסן פרנסיסקו, ותיסע במהירות 600 קמ"ש. על איברים שמתמיסים בתלת מימד, על מעלית שתטוס לירח. זה נשמע אולי מופרך, אבל כל הדברים האלה כבר נמצאים לא רק בדמיון, אלא ממש בשלבי ניסוי. לארי פייג', המנכ"ל שלנו, אוהב לומר שלפעמים דווקא מונשוטס, רעיונות שנשמעים כמו מדע בדיוני, קלים יותר למימוש מאשר שינויים קטנים והדרגתיים. למה? כי הרעיונות הגדולים האלה יוצרים התלהבות. הם מושכים את האנשים הכי טובים. הם מכריחים אותנו לזנוח את כל החוקים והמגבלות, ופשוט לדמיין. אז בואו נדמיין לרגע. בואו נדמיין לרגע עולם בלי תאונות דרכים. לא בגלל שאנחנו יותר מתחשבים בכביש, אלא פשוט בגלל שהמכוניות נוהגות בעצמן. בלי נהג. עולם בלי תאונות. בואו נדמיין לרגע עולם שבו לכולם יש גישה לאינטרנט. אנחנו אולי התרגלנו למציאות הזאת, אבל העובדה הפשוטה היא שמתוך 7 מיליארד אנשים בעולם, 5 מיליארד בכלל לא מחוברים. בשנה האחרונה יצא לי לבקר כמה פעמים באפריקה, ופתאום הבנתי שלא מדובר רק בילדים רעבים בכפרים עניים, אלא גם באנשים משכילים שחיים כמונו, רק שלהם אין חיבור. אולי הפתרון הוא בכלל כדורים פורחים שיספקו אינטרנט לכולם? בוא נדמיין לרגע עולם שבו אין הפרדה בין אופליין לאונליין. עולם שבו המידע שאנחנו צריכים פשוט מופיע לנו מול העיניים ברגע הנכון. אם יצא לכם להסתובב בסן פרנסיסקו, כבר תוכלו לראות אנשים מסתובבים עם גלאס, וחווים את המציאות בצורה חדשה לחלוטין. למעשה, בשבילם, הכל אונליין. אלה רק 3 דוגמאות לרעיונות שהתחילו כחלומות פרועים, והיום במעבדות גוגל איקס בקליפורניה, ממש קורמים עור וגידים. אתם יודעים מה מדהים? שזה בכלל לא מוגבל רק לגוגל או לחברות גדולות אחרות. זה קורה בכל מקום, בסטארט-אפים, בארגונים קטנים, ואפילו אנשים פרטיים. חלק מהם אתם עוד תכירו הערב. אז איך לוקחים רעיונות מונשוטי כזה ובאמת מפתחים אותו עד לשלב המוצר? בשביל זה אני רוצה להזמין את קרישמה שאה, מצוות המוחות של גוגל איקס, שתחשוף בפניכם כמה מהסודות השמורים ביותר באגף ה-X. קרישמה, בבקשה, the stage is yours.